צהריים טובים רבותיי. אנחנו נמצאים באמצע הלכות מליחה, סימן סמך ת', ואנחנו ממשיכים עם סעיף י"ב. סעיף י"ב והסעיפים שבאים אחריו עוסקים בחומרה, עוד לא נגיד לו, בתקנה שהגאונים תיקנו. הגאונים כתבו שבשר ששהה שלושה ימים שוב אין למולכו. ומה הסיבה שכתבו הגאונים? הגאונים כתבו שאחר שלושה ימים בשר ששהה ולא מליחה, אז הדם שבתוך הבשר נתייבש ויש לחוש שהמליחה בעצם לא תועיל אחר שלושה ימים מאחר שהדם כבר נתייבש. אלו הם דברי הגאונים. לפני שנדון בפרוטרות דברי הגאונים, אנחנו נזכיר קודם כל שדברי הגאונים, אף על פי שהתכוונו ברוב תפוצות ישראל, עדיין אינם מוסכמים על כולם, שכן הריב"ש בתשובה כתב שהוא אינו מבין, אינו רואה טעם נכון לדברי הגאונים. עכשיו בואו נדון בדברי הגאונים עצמם. מה קורה בעצם בבשר הזה ששהה שלושה ימים ולא מלכו? אז כמו שאמרנו, לפי הריב"ש, מה הפתרון? תראו, לא, אין בעיה, בעצם אין שום בעיה בבשר. אבל חוץ מהריב"ש, הרוב הראשונים קיבלו את דברי הגאונים. אז יש לנו... גם הריב"ש לא ככה להלכה. לא פסק את זה. כן, זאת אומרת, המנהג אצל... הריב"ש נביא אותם, המנהג בעירו של הריב"ש. עכשיו, יש לנו בזה שלוש שיטות. שיטת המהר"ם. המהר"ם פסק שאם עברו שלושה ימים, אז מה אין לעשות? אז אי אפשר למלוח כדי לבשל, אבל מה כן ניתן לעשות? ניתן לצלוף את הבשר הזה. בעצם מה תופס המהר"ם? מה תופס המהר"ם? שהמליחה בעצם במצב כזה זה יבש, אז המליחה לא תצליח להוציא את כל המלח, אבל הצלי כוחו רב, והצלי האש משאב שאיב, והוא יצליח הצלי בעצם להבליט את הבשר מדמו. אמנם, הגאון שערי דורא, שהלך באותו כיוון, הוא כתב שאחר שצלית את הבשר הזה, יהיה אסור לבשל אותו. אחרי שצלית את הבשר הזה, יהיה אסור לבשל אותו. דהיינו, מה הוא תפס? שעל ידי הצלים מה קורה? יוצא רוב הדם. אבל אני צריך עדיין לחוש שבבישול הוא ירכך עוד יותר את הבשר ואז יצא דם בבישול שלא יצא על ידי הצלי. בעצם, יש שלוש דרגות. מליחה היא לא מצליחה להוציא דם מבשר יבש. צלי מוציא כמות רצינית, אבל לא עד הסוף. בישול יוציא את הכל, ואז בעצם אם צליתי זה לא יועיל לבישול. זה דברי המהר"ם עם דברי הגאון שערי דורא. השך העיר שאלה. השך שאל, רגע, אבל מצינו למשל בכבד, שכבד שצלית אותו, אפשר לבשל אותו. אז למה פה, אם צלית את הבשר הזה, אסור יהיה לך לבשל אותו? עונה השך, מה החילוק יש בין הדברים? שהכבד, כל העניין הוא שהוא מרובה דם, צריך להוציא אותו, לכן אפשר, אבל לעומת זאת, הדם שמתייבש בתוכו, זה לא העניין להוצאת דם, אלא זה ה... לא, יוצא דם, אבל אפשר להגיד שם, אבל... לא, יוצא דם, אבל... זאת אומרת, החילוק, שמה, בעצם בכבד, למה אנחנו מצליחים צליעה? אנחנו אומרים שהכבד יש בו ריבוי דם, הצליעה היא תועיל להפליט את כל הדם. כי בעצם כל הבעיה זה שיש הרבה דם, אז האש משאב שאיב יוציא הרבה דם. אבל אצלנו הבעיה זה לא כמות הדם, אלא בעצם זה מה? זה השאלה אם זה יבש או לא יבש. מבחינה זאת, הריכוך שגורם הצליעה הוא פחות מהריכוך שגורם הבישול. ולכן אף על פי שצליתי, ועל ידי הצליעה מתרכך הבשר ופלט את דמו, עדיין יש לי לחוש שבבישול יתרכך יותר. ובעצם יהיה דם שלא יתחכך על ידי הצלי, ויתחכך רק על ידי הבישול. אה, לא, רגע, זה הגאונים כתבו בדיוק. הגאונים, מה הם כתבו בדיוק? הגאונים, הרבה פעמים הגאונים זה מסורות בעל פה שם. אז יש מסורת מהגאונים,
שבשר שישה שלושה ימים לא מועילה לו מליחה. עכשיו, מה עושים מכאן ואילך? זה הדיוק. אז המערב אומר, מכאן ואילך מותר לי צלי, אבל אחרי שצליתי אסור לי, אסור לי מה? לבשל. אסור לי לבשל, ואמרנו בדיוק עכשיו, שואל מה בין זה לבין כבד. הרב, איך הריבש מתיר? איך הריבש מתיר על ידי בישול גם? הריבש כותב ש... הריבש שומע בעצם דברי הגאונים, אני לא מבין אותם. בעצם, זה היסוד. אומר, אני לא מבין... יש לו כוח לומר דבר כזה? הוא אומר, זה לגמרא. הוא מביא דוגמאות, לא, הוא מביא דוגמאות מהגמרא. אני יודע שבגמרא אתה רואה שדם שנצרה, אז מועילה לו מליחה מקומית, אף פי שבשר ואומצה אסור מותר לאכול אותו, אבל בשר ואומצה שיש בו דם שנצרה, אסור לאכול אותו ככה, אבל עדיין מועילה מליחה. אז הוא אומר, אתה רואה בעצם שהמליחה באופן עקרוני היא אמורה להועיל בכל מצב. אז אל תבוא תגיד לי עכשיו, דם נתייבש, זה איפה, אין איזה שום זכר בש"ס. לכן הריב"ש אומר, מה שנקרא, אם קבלאים נקבל, אבל אם לדין, יש תשובה. שתי דברים, אחד בריב"ש, אם באמת ראיתי עבר שבוע וזה ממש כבר התקשר, אז מה הוא יגיד לי? תרטיב את זה מים ואחרי זה תמנח, כאילו אין לו בעיה עם זה? אפילו שאני רואה... עקרוני, הוא לא חושב שזה מתייבש. אפילו שאני חושב שזה מתייבש. זה לא שהוא חושב שזה מתייבש. הוא אומר, גם כשזה מתייבש, המליחה פועלת. טוב, זה דבר אחד. דבר שני... אבל לכולם מסכימים שכאשר צליתי תוך שלושה ימים, לא משנה איזה בשר, צליתי תוך שלושה ימים, אפילו בלי מניחה, יהיה מותר לבשל אחר כך. כן, זה... שאורך המניחה, זה אין בעיה. זה אין בעיה. לכולם זה בסדר. עד כאן דברי המהר"ל. עכשיו, שיטת המהר"ל. המהר"ל כתב שגם הוא מסכים שאסור לבשל את הבשר, כמו דברי הגאונים. ומה הפתרון? למה? הוא כן מסכים לבשל את הבשר. מה? המהר"ל? המהר"ל? אסור לבשל את הבשר. אבל מותר. אסור, אחרי זה לבשל. הבנתי מה. אסור למנוח ולבשל, כן? אבל מותר, אסור, לכן זאת אומרת, הוא מסכים עם הגזרה של הגיון. עכשיו הוא אומר, מה הפתרון? מותר לצלות. ואם צלית, מותר לבשל. זאת אומרת, מבחינתו, אבל מהרגע שצלית, אתה מניח שמה? שהצלי בעצם ריכך את הבשר מספיק כדי להוציא את כל הדם שיכול ומועד לצאת על ידי בישול. בישול. כלומר, מבחינה זאת אין הבדל בין צלי לבין בישול. זה שיטת המהר"ל. ויש לנו שיטה שלישית בדבר הזה. זה שיטת אנשי ברצלונה. הריב"ש מירי, הריב"ש הרגע... הוא לא היה גר בברצלונה, כן? הוא היה גר באלג'יר, אבל מקורו מספרד. אז הריב"ש כותב שמנהג אנשי ברצלונה היה לאסור את הבשר הזה בין לצלי וכמובן בין בבישול החצי. זאת אומרת, הוא אוסר לגמרי את הבשר הזה. אם עברו שלושה ימים, היו אוסרים אותו אפילו לצלי. עכשיו, הריב"ש אומר, זה חומרה גדולה, אפילו לא מובן עולמה, ואפילו הדין הזה, אני לא מבין אותו למה. רק כדי להסביר אולי מה טעם אנשי ברצלונה. תקנה שראינו שאחרי שלוש שנים לא לעשות את הבשר. כן, אז אולי נגיד בכיוון הזה, שבעצם המנהג של אנשי ברצלונה היה ככה, חששו שאם תתיר אותו לצלי, אז אנשים יראו בשר, לא יתחילו לחשבן, זה בשר מוסר לצלי, זה בשר זה, יתחילו לבשל אותו. אז בעצם גזרו צלי, עטו. אטום מליחה ובישול. אז על כל פנים, זה השיטות, אם כן ארבע שיטות. הריב"ש חולק על הגאונים, המהר"ל מתיר על ידי צלי ואוסר את, ומה שצלוי אוסר אותו בבישול, המהר"ל מתיר על ידי צלי ומה שצלוי מתיר אותו בבישול, ועד שברצלונה אסרו אפילו את הצלי. אני זוכר שיטה שאם מלך את זה כמו לקדרה, אחרי שלושה ימים ואז צלה, אז מותר לבשל. עוד מעט. אז זה מובא בתז, עוד מעט. בסדר? עכשיו, השולחן ערוך, זה הדעות בראשונים. מה? השולחן ערוך פסק, ומי פסק? כמו המהר"ל, שולחן צבי. אז הוא פסק לכתחילה. כן, לכתחילה הוא אמר, כמו המהר"ל, אבל בדיעבד, אם בישלו, זאת אומרת, כמו המהר"ל שצריכים לצלות אותו, ואם בישלו אחרי הצליעה, בדיעבד מותר, זאת אומרת בדיעבד סומכים על דברי המהר"ל.
השאר חיים, שכמובן התהליך הזה שמתירים על ידי צניעה, זה כמו כל צניעה, דהיינו שצריכים קצת, קצת מליחה, כן? יש מליחה לצלי, זה מליחה פורטה, וזה, על זה מדובר פה. כמו כן הוא עוד העיר, שאומנם השולחן ערוך פה לא התייחס לדבר הזה, זה מופיע בסימן סמך ז', שלכתחילה אנחנו צריכים לנקר את ה... את גידי הדם, דהיינו את הורידים, צריכים להוריד את הורידים של הבשר, וגם בזה דיעבד, אם לא הורידו את הורידים, אז זה שרה בדיעבד. רגע, זה להוריד אותם לגמרי או לפתוח אותם רק? מה? אני חושב שזה רק לפתוח אותם. ומאיפה אני אמור לדעת? זה סימן סמך ז'. טוב, עכשיו בוא נזכיר את זה, מה שרצית משה להזכיר. בעצם, לא עוד דברת, יש לנו כמה, באחרונים מצאינו כמה אופציות של שילובים מעניינים. אז הטס מביא בשם קובץ ישן, שיש אופציה לעשות כזאתי. לעשות מניחה גמורה, ואז צליה, ואז יהיה מותר בבישול. כלומר, אנחנו מניחים שאם הבשר הזה עבר גם צליה, גם מניחה, זהו עכשיו באמת, כבר לא יצא שום דבר בבישול. מי קדם את זה? זה הטס בשם קובץ ישן. עכשיו, עוד אופציה, עובד ברדבז, עובד בפתש, יש אפשרות לעשות צליה וחליטה. אם מצאת גם צליה, גם חליטה, אז אחר כך מותר לבשל. חליטה זה לא בישול? מה? מה ראינו בחליטה? לא, חליטה, ההבדל הוא בין חליטה לבישול בישול, אני יכול לבשל במים קושרים, והמים כאילו מתחממים. זה תהליך הבישול. חליטה, הכוונה שאני מכניס את הבשר כשהמים רותחים. זה חליטה, יש מכת חור מה שאני אומר. כמו הדענה. רדבז פתש תתקייתן קפה. טוב, אז זה לגבי באופן כללי, סעיף י"ב, הדין של בשר ששעה שלושה ימים. עכשיו, בתעס פה, הוא דן מה קורה בבשר ששעה שלושה ימים, מה קורה אותו אם מולכים אותו. אנחנו נראה בעזרת השם בסעיפים הבאים בשולחן ערוך, מה דין, אם כבשו אותו, אם בישלו אותו, כל הדברים. אבל אם מלכו אותו, זה מופיע פה, מקומו נמצא פה בתז. אז נתחיל בדבר הזה, יש בעצם ארבע חלוקות, אבל נתחיל בחלוקה הראשונה. התז, הוא למד מדברי המהרש"ל, שבשר ששעה שלושה ימים, ואחר כך מלכו אותו בכלי שאינו מנוקב, אז כלומר, לקחו בשר ששעה שלושה ימים, ומלכו אותו בכלי סגור. מה הדין של הבשר הזה? אומר התז. התז הוא ממשיך, הוא מדייק מהמהרש"ל, שהבשר הזה הוא אסור. למה הוא אסור? חושבים שכן יצא דם. כי בעצם חוששים לאיזה שיטה? לשיטת הריב"ש. שהריב"ש אומר שמליחה במצב כזה מועילה. ואז בעצם אם המליחה מועילה, אז בעצם זה בשר שנמלח ודמו, בכלי שאינו מנוקב. מה הדין בשר שנמלח בכלי שאינו מנוקב? אז זה מופיע בסעיף י"ז, הבשר אסור. בסדר? הבשר אסור. אין לו היתר עונתית. זה דברי התז, המהרש"ל, והדברים האלה מוסכמים. זה נקודה רע. עכשיו, מה הדין? המהרש"ל דן ועוד. מה הדין בשר ששר שלושה ימים, ומלכו אותו בכלי שמנוקב. והדיחו אותו, ושוב מלכו אותו בכלי שאינו מנוקב. כלומר, הוא עבר פעמיים תהליך של מליחה. פעם ראשונה בכלי מנוקב, כלומר מליחה רגילה, תקינה, פעם שנייה בכלי שאינו מנוקב. והיה הדחה באמצע. והיה הדחה, הייתה הדחה, הכל כמו בספר. הכל כמו שצריך לעשות כאילו לבשר רגיל. מה יהיה הדין בבשר רגיל במצב כזה? בסדר גמור, יצא כל דבר במליחה הראשונה, מליחה שנייה. אין שום בעיה, ככה היו עושים, הרי הבית יוסף מסביר לנו שככה תמיד היו עושים כדי לשמר את הבשר. אבל מה קורה לבשר ששעה שלושה ימים? מה הדין במצב כזה? אז אמר שאל, ואתה זוכרים שניהם שזה בסדר. הבשר הזה הוא מותר. למה? ממה היא נפשך? ממה היא נפשך? אם אתה אומר שהמליחה, שלאחר שלושה ימים המליחה מועילה כמו מי? כמו הריב"ש. כמו הריב"ש. אז אין בעיה, אז בפעם הראשונה, יצא הכל, פעם שנייה, שום דבר לא יוצא, אין בעיה.
ואם אתה אומר לי שלא, לא, זה לא יוצא בפעם ראשונה, כי מה? אנחנו אומרים כמו הדיונים, שלאחר שלושה ימים מליחה, לא מועילה. אם כן, אז בפעם הראשונה מה קרה? כלום, לא קרה כלום, לא יצא, לא קרה כלום. גם בפעם השנייה מה קרה? גם כלום, לא קרה כלום. מי אמר שכלום? אולי קרה קצת. או, עכשיו, זה דברי השח, אתה זה ה... ממש. השח בא וכל הכלל. אני אומר, מה פתאום? לעולם לא התכוונו הגאונים לומר שלא קורה, שלומר שלא קורה כלום. מה שהגאונים עצמם חשבו, שאתה לא יכול לסמוך על זה שהמליחה מוציאה את הכל. אבל לעולם בעצם, המליחה מוציאה קצת. למה אתה לא יכול להגיד, שמה, זה מוציאה קצת, זה מוציא את הכל. לא, זה מוציא קצת. ולכן מה קורה במצב כזה? אני צריך לחוש שעכשיו מוציא קצת, ובמליחה שנייה מה יקרה עוד? מוציא אותך. מוציא אותך. ולכן, אומר השח, צריך לאסור במצב כזה, והוא חולק בזה על השח, על האטז והמחשב. כלומר, הם נחלקו, שימו לב, בהבנת הגאונים. שלפי האטז והמחשב, הם הבינו שלפי שיטת הגאונים, אני אומר שמה? לא יוציא כלום. לכן שימו לב, במקרה הראשון, כלומר, במקרה שמלכו בשר בכלי שאינו מנוקב, למה המרשל עשר? כי הוא אומר, אני חושש למה? לריבש. הוא לא אמר, כי לפי הגאונים אולי יוצא קצת. לא, כי אני חושש לריבש. במקרה השני, אז הוא אומר, ממה אין השח? אם לריבש ככה, אם לגאונים ככה. השח חולק על הבנת הגאונים. הוא אומר לא, אז לפי זה, בטעם הראשון, לפי השח, זה לא בגלל שאני חושש לריבש. גם הגאונים יעסקו במקרה כזה. כלומר, לפי השח, אם מלכת בשר בכלי שאינו מנוקב, גם הגאונים יעסקו בשר כזה, כי מה יגידו לך? הבשר ככה... מוציא קצת. מוציא קצת, אז זה נעשה. לא רק מטעם הריבש, אלא מטעם הגאונים עצמם. אז זה המקרה השני. אפשר לחזור על הנקודה האחרונה אחר שהרב אמר? כן, שמחה. מה שאנחנו מסבירים פה עכשיו, שבעצם השח והטז נחלקו בהבנת ה... גאונים. אתה זה ביץ' כשהגאונים חושבים שהמליחה אחרי שלושה ימים לא עושה כלום. לכן מבחינתו, אם אני לוקח בשר ומולח אותו בכלי שאינו מנוקב אחרי שלושה ימים, לפי הגאונים מעדין? אין שום בעיה. שום בעיה. אז למה הוא עשר אותו? הוא אמר, אני חושש לשיטת הריבש. אבל בכלי שאם אני מלחתי בכלי שמנוקב, ואחר כך בכלי שאינו מנוקב. אז הוא אומר, ממה היא נפשך? לפי הגאונים לא קרה כלום, לפי הריבש זה נמלח בפעם הראשונה, אין שום בעיה. אבל הכל לפי הבנה שלפי הגאונים לא קורה כלום. השח הוא חולק לגמרי לדבר הזה, אומר, לא נכון. לפי הגאונים זה לא שלא קורה כלום, אלא הגאונים אומרים, אנחנו לא יכולים לסמוך על זה שעל ידי המליחה יצא הכל. אבל לעולם, ודאי שיוצא קצת. לכן, אומר השח, שאם מלכתי בכלי שאינו מנוקב, ושוב בכלי מנוקב, אני צריך לחוש שבפעם הראשונה יצא קצת, אבל גם בפעם השנייה יצא קצת. רק הערנו שלפי דברי השח, במקרה שאני מולח בכלי שאינו מנוקב, הוא מסכים שזה אסור. אבל הוא יגיד לך, זה לא רק אסור לשיטת הריבש, אלא זה גם אסור לשיטת הגאונים. כי גם אם בשיטת הגאונים אני חושב שיוצא עוד קצת. אפילו לא עוד פעם, אלא יוצא קצת. כן? בכלי שאינו מנוקב פעם ראשונה, יוצא קצת. זה הערה, פשוט רק שאתה רוצה לחדד את זה, שהם חולקים בהבנת הגאונים. המחלוקת הזאת ממשיכה הלאה. עוד מקרה שמביא הטז. הטז מביא שהיה מעשה אצל מורה אחד במקרה הבא. מלכו בשר ששהה שלושה ימים עם בשר שלא שעה. כלומר, לקחו כמה חתיכות, אחת ששהתה שמים ועוד כמה שלא שעו, מלכו את הכל. מה פסק אותו מורה? אותו מורה פסק? מותר. שזה מותר. מה הסיבה הוא אמר? כבלעו, כך פולטו. זהו, זו הסיבה שהוא אמר. אתה אז חלק, הוא אמר, מה פתאום? הדבר הזה הוא צריך להיות אסור. למה הוא צריך להיות אסור? שהרי לפי שיטת הגאונים, מה קורה במצב כזה?
הוא לא פולט כלום, רק בולט. אני אומר שהוא לא פולט. ואז אל תגיד לי, כבלור, כך פולטו. שוב עשה, אתה זה שיטתו שמה קורה במליחה של בשר של השלושה ימים? לא יוצא כלום. לא קורה כלום. שוב בא השח ואומר, מה פתאום? ברור שבשר של שעה שלושה ימים אתה מולח אותו, מה קורה? יוצא מעט. יוצא קצת, לא יוצא הכל, אבל יוצא קצת. הוא באמת שייך לומר, כבלעו, כך, פולטו. שוב, זאת אומרת, הם נבדקו אופן עקרוני בהבנת הגאוני. או בכלל הוסיף השח, שיש לך פה עוד סיבה להקל, שבכלל כל הדין הזה שלא מועילה מליחה אחרי שלושה ימים, הוא חומרת הגאונים, וזה לא מקובל, וכמובן שלפי הריבש פה אין לך שום בעיה, כי בעצם לפי הריבש אין הבדל אם שעה שלושה ימים מול שעה שלושה ימים, אתה מונח את כולו, את כל הבשר הזה, הכל, הכל יבוא למקומו בשלום. מקרה רביעי של מניחת בשר שעבור שעה שלושה ימים, זה מקרה שמלכו בשר בכלי שאינו מנוקה, בשר שעה שלושה ימים, עם בשר שנתרוקן לגמרי מדמו בצירו. לצורך העניין נגיד, בשר שכבר מלכו אותו 24 שעות, מעת לעת, עכשיו הוא פלט את הכל. בשר כזה אנחנו לא אומרים בו כבולעו, כך פולטו. ומלכת עם זה בשר ש... שעבר שלושה ימים. שעבר שלושה ימים. מה פוסק הדת במצב כזה? שהבשר השני נאסר. אז הוא אומר, חוששים ש... יוצא דם. הוא יוצא דם. כמובן, חוששים למה? כי יש לנו שיטת הריבש. מה יגיד השאר במצב כזה? יסכים לו. הוא גם יסכים, אבל לא בגלל שיש לנו שיטת הריבש, אלא מה? גאונים עצמם. כי גם הגאונים יסכימו לדבר הזה. בסדר? רבי עקיבא הגיע רק בעיר הערה פה, הוא אומר, הוא לא מבין למה אתה אז דיבר על כלי מנוכר. הוא אומר, הוא הדין בכלי שאינו מנוכר. כי מהרגע שאתה מולח בשר, אז יש... לא, אתה דיבר על כלי שלא מנוכר. סליחה, אתה אז דיבר על כלי שאינו מנוכר, ורבי עקיבא הגיע והוא מאיר, הוא הדין בכלי מנוכר. כי מהרגע שהבשר הוא מנוח, אנחנו אומרים על יח כרותח. וממילא, ובמקרה כזה אתה אומר שאם נופל עליו דם והוא אין לו שום דבר מה לפלוט, אז אתה לא יכול לומר בו כבולעו כפולטו, ממילא הוא נאסר. טוב, אז עד כאן לגבי בשר שישה שלושה ימים ומלכו אותו, כן? ומלכו אותו, אמרנו כמה אפשרויות שמלכו אותו עם החילוקים בין השח והחז בדבר אחר. עכשיו, עוד הערה שכותב פה המהר"י. המהר"י כתב שלכתחילה אין להשעות בשר שלושה ימים כדי על דעת לצלותו לאחר מכן. ראינו, כמו שאמרנו, המהר"ם, המהר"ים כתבו שמותר לצלות את הבשר שלושה ימים. האם בן אדם יכול לכתחילה להשעות אותו שלושה ימים על דעת לבשל אותו לאחר מכן? אומר המהר"י, לצלות אותו לאחר מכן. אומר המהר"י, מה אומר? אסור. למה אסור? שמא ישכח שהבשר הזה הוא צריך צליעה וימלכנו ויבשלנו. עכשיו, הפת"ש הביא בספר, בשם ספר חמודי דניאל, שזה נכון בכל בשר, אבל לא בכלל. מה? לא בכלל, לא בכלל. טוב, בכלל זה תלוי בשיטות, כן. אבל לא בכבד. למה לא בכבד? כי מה הדרך בשביל כבד? הדרך בשביל כבד זה רק צליעה. לכן במצב כזה אין לך מצב שכאילו שמא ישכח. אבל למה? בכבד הרי יש גם צליעה, אבל עושה בישול. עכשיו הוא מעיר הערה, הוא שואל, רגע, אבל האמת היא שגם בכבד יש לנו בעיה. שהרי אם אתה צולל את הכבד תוך שלושה ימים, מה הדין? מותר לבשל אותו. ואם אתה צולל לאחר שלושה ימים, אז כבר נתייבש דמו. ואז יהיה תינוק כמו כל בשר, שאם אתה צולע אותו, אסור לבשל אותו. אומר, הספר חמוד דניאל נכון, אבל במצב כזה בדיעבד זה יהיה מותר, שהרי אנחנו פוסקים בדיעבד כמו המהר"ים, שזה מותר, כן? וכל דבר שבדיעבד הוא מותר, אז אני לא גוזר כמו שמא תשכח. אתם זוכרים, דיברנו פעם על זה לגבי להניח דבר בכלי... ועל העיתור. בדיוק, ועל העיתור, להניח דבר בכלי על סמך זה שתדיח אותו. כשדנו בזה, ראינו אז באחרונים, שאם זה דבר, שאם זה מותר בדיעבד, אז אני לא גוזר לכתחילה שמא תשכח. כי מקסימום,
זה מותר. זה מותר. אז זה דברי המהר"ל, ועכשיו רק נדון בהלכה למעשה משהו מאוד מציאותי, מה הדין של בשר קפוא. בשר קפוא. האם בשר קפוא הוא נמצא בגזירה הזאת של שלושה ימים? דהיינו, שחטו בשר והקפיאו אותו. הקפיאו אותו שלושה חודשים. אחר כך הפשירו אותו. הפשירו אותו. האם אני אומר, טוב, עברו שלושה ימים. ואז בעצם מותר, הוא מותר רק בצליעה. או שאני אומר, לא. עצרתי את התהליך. עצרתי את התהליך, ואין בזה בעיה. אז נחלקו בזה הפוסקים. הפרי וגדים במנחת יעקב כתבו במפורש שבשר קפוא, אז הוא גם בגזירת הגאונים של שלושה ימים. ולפי שיטתם, אין לך פתרון אלא צליעה. צליעה. מי? פרי וגדים במנחת יעקב. במנחת יעקב. פרי וגדים נמצא בסבסי דעת, סעיף קטן נ"ג. סעיף קטן נ"ג, זה לא נמצא על הסעיף י"ב, זה נמצא בסעיף י"ג. אבל הבאתי אותו פה כי זה מקום. בניגוד לדברי המחרים לגדים במנחת יעקב, רוב ככל האחרונים כתבו שאיננו רואות שדבר שבהקפאה הוא לא מתייבש. זאת אומרת, הרי כל הבעיה שלנו זה מה? שהדבר הוא מתייבש. אז אומרים הקפאה, כשמה כן, אנחנו מקפיאים את המצב איכשהו, כן? זה לא שהבשר שיוצא מהקפאה הוא בשר יבש. כשאתה מפשיר אותו, הוא בשר לך. לכן ההקפאה פשוט היא הקפיאה את המצב. מי כתב את זה? האגרות משה, השרידי אש, ארגות שובר, ערוך השולחן ועוד פוסקים רבים. תמצאים בשו"ת יביע עומר, חלק ב', יורידיה, סימן ד'. עוד מי שמע רשימה גדולה, כי... איזה זה? חלק ב' מה? חלק ב', יורידיה, סימן ד'. כן, הוא מביא בעצם הרבה מאוד פוסקים שכותבים שהקפאה היא מועילה. יש מי שכתב שמי שרוצה ככה לצאת ממש מדי כל השיטות, אז יש לו פתרון לקחת את זה ולעשות, ולהוסיף, לעשות את זה, כאילו לקחת בשר כזה ולעשות לו חליטה. ואז, כמו שאמרנו, יש מי שאומר שכשאתה עושה חליטה, זה יותר, הרי זאת אומרת, הוא עבר מליחה. הוא יכול לעשות כמו הקובץ הישן גם. כן, אבל הוא עשה מליחה, הוא עובר מליחה וחליטה, בעצם ראינו כבר לפני כן, כן? שכשאתה עושה... צליעה וחליטה. ראינו צליעה וחליטה, וראינו מליחה וצליעה. ובעצם יש, בעצם הרעיון הוא שאם אתה עושה שני תהליכים זה בסדר. מועיל תפה, אתה עושה חליטה, מועיל תפה. אבל על כל פנים, העיקר לדינה שבהקפאה איננו רואות שזה לא מתייבש. אבל היום אין זה בעיה כמעט, כי היום אנחנו מדברים רק על כבדים, מה שנגע אלינו, אבל בדרך כלל המפעלים הולכים באותו יום, נכון? אז זה תלוי במקומות, זה, הדבר הזה הוא תלוי בכשרות, תלוי במקומות, כי למלוח זה לא תמיד... זה דורש כוח אדם ו... ומי שעושה בבית, לא שווה למלוח משהו. כן, אבל לא יבוא כל כך זה. כן, לא. הבשר שאתה נמצא, הרוב הבשר, עד כמה שהוא יודע לי, אפילו כל הבשר שנמצא היום בשוק, בבשר הקפוא שנמצא בשוק הוא מלוח. לא מוכרים בשר שאינו מלוח. אבל גם הבשר שמלוח פה, כשאתה קונה אותו מלוח, זה לא אומר שהוא נמלח בשלושה ימים. כי הרי הרבה מאוד שחיטה נמצאת בחוץ לארץ, ולא תמיד מולכים בחוץ לארץ. לפעמים מקפיאים ושולחים לפה, מפשירים, מולכים ושוב מקפיאים. מה העניין בזה? עניין של כוח אדם. כדי למנוע, אז תתעלה. יש לנו אנשים בברזל. בדיוק. על איזה פעולות אפשר להסתמך בבשר שלא... זה לא, רוב הפוסקים אומרים שבשר קפוא, שאם אתה מקפיא אותו, אין שום בעיה. לכן סומכים על ה... על רוב ככל הפוסקים. מה הדין של מקרר זה כמו קפוא? מקרר זה לא קפוא, לא. אתה רואה דברים במקרר, יכולים להתייבש, כן? בהקפאה הם לא מתייבשים, זה... צריך אפס מה? זה כל העניין. ההקפאה בדרך כלל זה מינוס 18. טוב. גם במקרר ביתי? כן. טוב. זהו לגבי סעיף י"ב. עכשיו אנחנו עוברים לסעיף י"ג. טוב, בן אדם שחץ, עבר יומיים, עברו שלושה ימים, ועדיין אשתו
יש בעיות, היא חולה, לא יודע מה, ועדיין לא בישלו. האם עכשיו הוא צריך, כן, עיניו קלות וראות את הבשר הולך לדמיון? הוא בא שואל את הרב, יש פתרון? אז השאלה הזאת היא כבר נשאלה לפני הקדמונים. והגור כתב את הדבר הזה, שאב, לפי מה שנוהגים כגאונים, כל מה שאנחנו חוששים הרי, שאם תוך 3 ימים בעצם הבשר מתייבש. אבל יש לנו פעולה של שחזור הרעננות. מה אתה יכול לעשות? להשרות את הבשר במים, ואם אתה משרה את הבשר במים, אז הבשר הזה שוב מתרכך. אתה משפוך אבל להגור, אבל להגור כתב להשרות. אמר, יש פה בחדר, תהיה לעשות שעתיים. הוא כותב, תהיה שעתיים. לא, היה מדקדקים, אבל מי מדקדק? אני לא רוצה לדקדק, מדינה או נרשתה. לא משנה, אני לא נכנס עכשיו לכמה, כי זה לא... עוד מעט נדבר על זה. לא, כאילו... עוד מעט נדבר על זה. אז הגור כתב שצריך להשרות את הבשר הזה, ואם ישרו את הבשר הזה, אז יש לך עכשיו עוד 3 ימים נוספים. מאז ששרית כאילו, לא 6 ימים, אלא מאז ששרית? מאז ששרית, יש לך רעננת, בעצם עשית רענון לבשר, עכשיו הוא לך, הוא נוח לפלוט את דמו, יש לך עוד 3 ימים שלא, עד שכאילו, עד שיחזור למצב שהוא מתייבש. באיסור ביתר כתב שאין די בעברת מים בעלמה, כי העברת מים בעלמה זה לא מרכך את הבשר, אלא צריך שריעה של ממש, אבל גם הוא כותב שזה לכתחילה, דיעבד, אם הורידו את כל ה... אם נקרו את, ה... את, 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 את הגידי דם והדיחו אותו במים, זה מספיק. זה בדיעבד. עכשיו, להלכה, המחבר כתב את הדין של האבו, והיינו הוא כתב שמה צריכים, שאם אישרו את הבשר תוך 3 ימים, יש לך עוד 3 ימים לפניך. עכשיו, כן, אני עוד מעט נדון בדברי המחבר יותר מפרוטרוט. אני עכשיו רק סוגר את הדין הזה. עכשיו, השאר כתב שהוא ציין דברי תורת חטאת. בתורת חטאת הרמ"א כתב, גם הוא הביא דברי הגור, אבל הוא כתב דברי הגור ב... לא לכתחילה, לכתחילה... שאם זה לא הפסד מרובה, אין מה לעשות, אז בואו רחום כפרו. אבל בדיעבד, או במקום הפסד מרובה, סומכים על האגור. השח מאיר שפה הרמ"א לא יהיה כלום. משמע שהרמ"א הוא בעצם, הוא פוסק את האגור אפילו לכתחילה, כי הסיבה היא פשוטה, הסיבה היא שככה מנהג. ככה מנהג, זו סיבה ראשונה, סיבה כשלעצמה. סיבה שנייה, סך הכל, הדין הזה של הגאונים איננו דין של התלמוד, איננו דין הגמרא, ולכן יש בו מקום גדול להקל. עוד הערה לפני שנדון לפרוטרוט בדברי המחבר, אז יפקי צדק כותב שהתהליך הזה, אפשר לעשות אותו כמה פעמים שרוצים. גם זה בגלל שזה דין של לא, כן, אפשר לעשות כמה פעמים שרוצים, לא, כמובן, תלוי כמה זמן עד שהבשר ירקב, כן? אבל באופן עקרוני אפשר לעשות פעמיים ושלוש ארבע פעמים, והוא כותב שכך המנהג הרווח ברוב הקהילות. ומי שרוצה להחמיר, יחמיר לעצמו, אבל... איך הבשר לא יתקלקל? מה? זה לא... לא, לא עושה עכשיו, כן? הדבר הזה הוא מותר אפילו כמה פעמים. עד כאן לגבי עצם הדין של, של השריעה, בסדר? עכשיו, כמה זמן צריך להשרות לכתחילה? אז מקובל שצריך חצי שעה להשרות. מה הסיבה שמקובל שצריך חצי שעה להשרות? הסיבה היא פשוטה. ראינו בראשונים, שהראשונים, יש ראשונים שכתבו שטעם ההדחה כמה הייתה לפני המליחה ולרכך את הבשר. ואלה שכתבו שהטעם הוא לרכך את הבשר, אמרו איך מרכים את הבשר? בשריעה חצי שעה. לכן מקובל להלכה שלכתחילה השריעה הזאת היא שריעה של חצי שעה. מה עם קרים מותר להשרות? מה? מותר להשרות רק לא? מה עם קרים ופושרים, כן. אבל לא קפואים שהם לא מרכים. מה עם קפואים לא מרכים? אמרות איך היא כבר... מיטב שלא? כן, הם מיטב, כן, הם מקשים את הבשר. עד כאן לגבי עצם הנושא של השריעה. עכשיו רק נדון בלשונות המחבר
כי נתקשו בו הרבה הפוסקים. המחבר כתב שאם בן אדם עשה את תהליך השריעה, אז הוא צריך, יש לו עוד 3 ימים פחות חצי שעה. עוד 3 ימים פחות חצי שעה. עכשיו אני רוצה להקדים, שבאמת רבו הפירושים לדברי המחבר, אני הולך פה עם קו מסוים, וזה הקו באמת הרובע, כן? שהבינו שכוונת המחבר לומר שיש לך עוד 3 ימים פחות חצי שעה. כלומר, אולי אני אדייק יותר. מסיום השריעה, יש לך 3 ימים פחות חצי שעה. לא משנה כמה הייתה השריעה. לא משנה כמה הייתה השריעה. מסיום השריעה, יש לך 3 ימים פחות חצי שעה. עוד מעט נראה מה נעשה שם. אז לפני שנדון גם מה זה החצי שעה הזאת, אני רק אעיר הערה קטנה. המחבר פה כותב שצריך להשרות, נכון? הוא כותב את הלשון שריעה. בעוד שבסעיף א', כשהוא דיבר על הדחה כמה הייתה לפני המריחה, הוא דיבר על הדחה, הוא לא דיבר על שריעה. על שריעה. אז מפה משמע, זה עוד איזשהו סמך להבנה שמה שהמחבר הצליח הדחה כמה הייתה, שהמחבר סובר שהטעם של הדחה כמה הייתה זה לא מטעם ריכוך, אלא זה מטעם לשלוף את הבשר מדמו, כמו המורדכי שאמר שאם אתה לא שותה את הבשר מדמו המלח לא יוכל לפעול, כן, אבל לא, ויש גם סמך שלפי המורדכי אם אתה חותך את הבשר אתה צריך לשלוף אותו בחזרה בגלל ששוב יש דם, בעוד שלפי טעם של הריכוך אז לכאורה לא צריך, הוא מרוכב. אז זה עוד סמך להבנה הזאת, ולכן מובן מאוד שהמחבר פה, כשאנחנו נוגעים פה בצורה ברורה על ריכוך, הוא מצליח פה שריעה, בעוד שבסעיף א' הוא מצליח הדחה. יש מקום לחלק ולומר פה שם מדובר על ריכוך בשביל מליחה, פה מדובר על ריכוך בשביל שתוספת זמן, אבל עדיין משמע יותר פשוט הדברים יותר ש... מה שאמרנו. פה אתה בדיעבד, טועים הדחה בדיעבד, נכון? מה? לגבי... בדיעבד, כן. נדבר על הלכתחיל. עכשיו, כמו שאמרנו, המחבר כתב שיש לך, מגמר השריעה יש לך 3 ימים פחות חצי שעה. אז כולם שאלו, למה החצי שעה הזה? מה עושה החצי שעה? אז אז הגר"א, פרי מגדים, כתבו למה חצי שעה? פשוט, הרי אנחנו יודעים שכדי למלוח את הבשר, אתה צריך קודם כל להשרות אותו בחצי שעה כדי לרכך אותו, כדי להכינו למליחה. ובעצם אנחנו צריכים 3 ימים פחות חצי שעה כדי שהבשר יספיק להיות מרוכך לפני 3 ימים. כי אם יעברו עד 3 ימים בלי הריכוך, אז בעצם יעברו 3 ימים של יובש, והבשר הזה יהיה, כבר ייאסר במליחה, מצטער לעשות לו זיה. זה הבנת... כאילו השלושה ימים הראשונים, פחות חצי שעה, זה הולך לשלושה ימים הראשונים, לא על השניים. מה? כאילו הפחות חצי שעה הולך לשלושה ימים הראשונים, לא על השניים. כן. רגע, אבל אמרנו שעכשיו אנחנו בקו כזה של 3 ימים... זה 3 ימים שאחר כך. לא הבנתי, עכשיו פרי מגדים הרב הסביר? אני מסביר עכשיו את המחבל לפני הלדה פרי מגדים, כן. נגמר השריעה יש לי 3 ימים פחות חצי שעה. טוב, אבל הרב הסביר אחרת, הרב הסביר שה3 ימים הראשונים... אני מבין, בוא נראה, אני סיימתי את השריעה, יש לי 3 ימים, עשיתי, כלומר, עברו יומיים, עשיתי שריעה, בסדר? נגמר השריעה יש לי 3 ימים פחות חצי שעה. למה חצי שעה בסוף הזה? זה בעצם הזמן להדיח אותו בחזרה בשביל המליחה שאני אעשה מיד. אני צריך, הרי לפני שאני אעשה מליחה, אני צריך להדיח אותו. כמה זמן לוקחת הדחה הזאת? חצי שעה. זה מה שמבואה ברמה בסעיף א', שצריך חצי שעה, יפה. עכשיו לכאורה יש פה קושי שבאמת המחבר, הוא לא צריך שם חצי שעה, הוא צריך הדחה בעל. אז זה עוד מעט נראה, כן? אז זה גושיה. זאת אומרת, זה טוב לפי הרמה, אבל זה לא כל כך מסביר לפי המחבר. אלא אם כן נאמר, שאף על פי שהמחבר פוסק שמעיקר הדין מספיק הדחה, המנהג הוא חצי שעה.
אז הוא גם, הוא, מה שנקרא, לפי, לפי המנהג, אבל קצת קשה, כי לא מוזכר במחבר שיש מנהג כזה. עכשיו, אפשרות, אפשרות שנייה להסביר, למה צריך את, את החצי שעה? אז בשולחן גבוה כתב שצריך חצי שעה, זה שמה תטעה בשעון, כן? אם תגיד לבן אדם שלוש, שלושה ימים, אז הוא ירשום בראש, יש לי עד יום שני בשעה שלוש, ואז מתי הוא ייזכר בדבר הזה? בשלוש. אם הוא ייזכר בשלוש, אז זה, זה כבר יהיה מאוחר. לכן אומרים לו, תזכור עד שתיים וחצי. שתיים וחצי ייזכר, עד שיחזור הביתה, שירים טלפון, עד שיטפל, יגיע בדיוק שלוש וישרה את זה. אפשרות שלישית למה? אפשרות שלישית, זה אפשרות שבזכות אשר התחדשה, אני חושב שזו אפשרות מאוד אמיתית. אפשרות שלישית, לומר שבעצם המחבר מתקיים את הדבר הבא. אתה צריך חצי שעה כדי לסיים את כל הליך, כל תהליך המליכה, ואני אסביר. אנחנו הסברנו שלפי המחבר, ההדחה שלפני, ההדחה שלפני המליכה היא לא הדחה לריכוך, אלא היא הדחה להוריד את הדם. יוצא שההדחה הזאת היא לכתחילה, אני לא יכול לסמוך עליה כדי לרכך את הבשר. ואז, אם אני עושה רק את ההדחה הזאת, לכתחילה בסוף השלושה ימים, אז עדיין הבשר שלי, לכתחילה, אני מחשיב אותו כיבש. אז מה הפתרון שיש לי לעשות בעצם? זה לעשות את ההדחה הזאת ולמלוח אותו, תוך השלושה ימים. עכשיו בוא נראה, לפי המחבר, כמה זמן לוקחת מליחה? זה 18 דקות. ועוד הדחה כמה הייתה בניפוץ, כמה זמן זה לוקח לך את כל הסיפור הזה בערך? חצי שעה. חצי שעה. חצי שעה. לכן אומר המחבר בעצם, יש לך שלושה ימים פחות חצי שעה, תגיע לחצי שעה מה תעשה, תעשה הדחה, כמו שכתוב בסעיף א', הדחה, ניפוץ ומליחה, 20 דקות. וזה הסיבה של החצי, שהקשר הזה אפשר... מה הקשר? אם אתה רוצה להשאיר את זה עוד שלושה ימים, עוד שלושה ימים, עכשיו רגע, אם אתה רוצה להשאיר את זה עוד שלושה ימים, עוד שלושה ימים, אז אין בעיה, תעשה עוד שגיאה של חצי שעה, כי אמרנו שזה מוסכם שהשגיאה כדי לרכך היא חצי שעה. אז לך תחילה, תעשה שעה חצי שעה. אבל גם אם אתה לא רוצה לרכך חצי שעה, אתה רוצה עכשיו למלוח אותו. אבל אתה צריך למלוח אותו עכשיו. כי לך תחילה, אתה לא יכול לסמוך על הדחה בעלמה, כדי שזה יהיה מרוכך. שהרב מחבר כתב שכדי לרכך כמה זה צריך מה לעשות, שריעה. ואתם מדברים איתי על שלושה ימים הראשונים. איזה שלושה ימים ראשונים? הרב מדבר על שלושה ימים ראשונים, שחלטנו יום ראשון, הרב מדבר איתי עכשיו על יום שלישי, נכון? זה מה שקורה. לא. מה, על איזשהו יום חמישי? לא. בן אדם שחט הבהמה, עברו יומיים, אישרה את הבשר. מרגע זה ואילך יש לי שלושה ימים פחות חצי שעה. אז זה אנחנו דנים, עכשיו אנחנו דנים, למה החצי שעה הזה? אבל זה לא, כי אתה יכול למנוע, אתה מספיק שתחיל תהליך המליחה לפני שיגמרו השלושה ימים. זהו שלא. כי אם הבשר יבש, מה זה יעזור? הוא לא יבש, ברגע שבאת למנוח, נגמר הסיפור. התחלת את המנחה לפני השקיעה, נגמר הסיפור, זה מנחה. מה? אבל הבשר עדיין הוא בגדר של יבש. הוא מתקשה. טוב, בכל אופן, זה עוד אפשרות להסביר את המחבר. אפשרות אחרת, זה השח. השח כתב שמה שכתוב פה חצי שעה, לאו דווקא. אלא האמת היא זמן מועט. הפרי מגדלים הקשה עליו, אבל מה זה יעזור לך? מה זה יוצא זמן מועט? הרי לך תחילה, כדי צריך לשחוט אותו חצי שעה כדי לרכך אותו. אז בספרי צדק ובמזרח שמש הם כתבו... לא מעניין את השאלה הזאת. מה? הוא אומר, אתה צריך לרכך את הבשר. אם אתה מחכה בעצם את השלושה ימים, אתה יודע, חצי שעה לפני כן מתחיל להדיח, אבל הבשר לא יתרכך. אם הבשר לא יתרכך, אז עברו שלושה ימים ביורש. למה? אז עכשיו, שנייה. זה הקושיה של הפרי מגדים, זה מה שהוא הקשה. כלומר, שימו לב, הוא תופס בעצם בפרי מגדים, הוא תופס, שאם אתה לא עובר את כל החצי שעה, אז עדיין הבשר יבש. זה ככה הוא תופס. על זה הקשו הספרי צדק והמזרח שמש, אמרו מה פתאום, מהרגע שאתה מתחיל להכניס אותו למים, אז בעצם נעצר תהליך הליבוש. אז עכשיו, נכון, אתה צריך חצי שעה כדי לרכך אותו, כדי לך שיהיה לך עוד שלושה ימים. אבל מהרגע שאתה מכניס אותו למים,
איפה שהוא היה, זה נעצר, זה לא שממשיך להתייבש תוך כדי שהוא במים. זה ודאי ש... לכן הם אומרים שדברי האשך ברורים, וכך הם נוקטים לדינה. שלא צריך שלושה ימים. שלא צריך שלושה ימים, פחות חצי שעה, מה שאמר לך בחצי שעה, זה לאו דווקא, כמו אשך. בכיוון הזה גם הולך השולחן גבוה, הוא אומר שמה שאמר, עד עוד לא דיברנו על השולחן גבוה, וזה אותו כיוון בעצם, השולחן גבוה, הוא סוגר שמעיקר הדין כמה צריך. אבל זה הכל בדעת. רק זמן? הכל בדעת, לא שולחן גבוה, אבל הדעה האחרונה, שח, זה בדעת האשכנזים, שבכלל צריכים שריעה לפני מליחה. לפי המחבר לא צריך שריעה לפני מליחה. אבל אדרבה, גם לפי המחבר, אדרבה, השח, הוא יסביר לך טוב מאוד את המחבר. כי לפי השח, זה מאוד פשוט, אתה מצהיר אפילו זמן מועט. נכון, אז שזה זמן לעשות אפילו הדחה זה מספיק. הדחה מספיק. בסדר, עירה חינמית. אז דבר אם אני מקשה על השח, השח מדבר על המחבר, מוכן לספר לדבר. לא, זה לא עובד ככה. השח, הוא נוקט, הוא מדבר לדינה, אפילו לשיטת האשכנזים. כן, הפרי מגדים לא... בזה הוא בפשטות, הוא צודק. שהשח לא בא לפרש את דעת מרן, והוא לא מדבר לדינה. הוא מדבר לדינה, גם לדעת האשכנזים. מי ענה על פגיעת המגדים? זה הספרי צדק והמזרח שמש. על הסיף. הם מקשיב על זה. והם בסופו של דבר, כן, הם נוקטים לדינה, שבאמת כאשר, שעיקר הדין כאשר. עד כאן סעיף י"ג. אנחנו עוברים עכשיו לסעיף י"ד. אנחנו עדיין בדיני הבשר הזה שישה שלושה ימים. מה הדין בשר שישה שלושה ימים? ונתערב בחתיכות, אחרות. ומלכו את הכל. אז התרומת הדשן כתב שאם חתיכה שלא, ששעתה שלושה ימים נתערה בין החתיכות שתוך השלושה ימים ומלכו, ומלכו את הכל, אז מה הדין במקרה כזה? אנחנו אומרים שזה בטל ברוב. אומר התרומת הדשן, ואל תגידי שזה לא צריך להיות בטל בגלל דבר שיש לו מתירים. ולמה זה דבר שיש לו מתירים? בגלל שסך הכל יש לך פתרון. אתה לא חייב לאכול את כל השלושה חתיכות בבישול, אלא אתה יכול לצלות אותם. כמו שאמרנו, שיטת המהר"ם, כן, שאפשר לצלות את הבשר הזה. אומר תרומת הדשן, זה שאפשר בצלי, זה לא נחשב דבר שיש לו מתירים. דבר שיש לו מתירים, זה כאשר הדבר הזה שאני רוצה לאכול אותו, אז איך שאני רוצה לאכול אותו עכשיו, אז אני אוכל לאכול אותו למחרת. אבל אם לעולם מה שאסור לי עכשיו יישאר באיסורו, אז זה לא נחשב דבר שיש לו מתירים. אומר תרומת הדשן, אומנם עשינו להעריף. עריף כתב שלחם שנאפה עם בשר, אז אסור לאוכלו בכותח. למה אסור לאוכלו בכותח? אומר עריף, זה דין הגמרא. כן, לחם שנאפה עם בשר, אסור לאכול בכותח, זה דין הגמרא. אבל מה הנימוק של הדבר? אומר הריף, כי זה דבר שיש לו מתירים, שהרי אתה יכול לאכול אותו עם בשר. או אתה רואה אם כן אצל הריף, שהוא מחשיב דבר שיש לו מתירים, גם אם בסופו של דבר אתה לא יכול לאכול אותו איך שאתה רוצה, אלא רק באופן מסוים. אבל אומר תרומת הדשן, לא קיימלן לא קיימלן כהריף בדבר הזה. בגלל שזה דרבנן. מה? בגלל שזה דרבנן, לא יודע. לא, לא דווקא בגלל שזה דרבנן. לא קיימלן כהריף בכלל בהבנה הזאת של הדבר שיש לו... בגלל שזה דרבנן זה דרבנן. בגלל שזה דבר שאתה מתאים זה דרבנן, כן. בסדר, אני חשבתי שאתה רואה על השעתית של שש שנים. כן. זה דברי תרומת הדשן. עוד מוסיף בתרומת הדשן, שגם אם החתיכות פה זה חתיכות ערויות להתקבל, אין לי בעיה, למה? לא איסור עצמי. כי לא מדובר באיסור עצמי, אלא באיסור בנוע. מה שאנחנו אומרים חתיכה ראויה להתכבד אינה בטלה, זה כשהחתיכה אסורה מחמת עצמה, לא מחמת דבר בנוע. השולחן ערוך פסק, הוא פסק את דברי תרומת הדשן. עכשיו השח כתב, העיר הערה, הוא כתב מה שמותר, תרומת הדשן כתב, שאחר כך אפשר לבשל את זה. כן? החתיכות האלה שנמלכו והתבטלו. אפשר לבשל, אומר השח, מה שאפשר לבשל זה כל אחד בנפרד, או שיש 60 כנגד כנגד האיסור. אבל לבשלם את השלושה ביחד זה אסור. למה? כי במקרה כזה מה יקרה? תהיה פליטה של דם בתוך החתיכות, וזה
וזה אסור. אני רק אעיר כאן שהדין הזה של אשח לא מוסכם. מה, שאסור לשאת ביחד? כן. הדין הזה של אשח לא מוסכם, הקריטי ופליטי והחוות דעת חולקים על הדבר הזה, כי הם אומרים, אבל עוד נזכיר את זה בהמשך, הם אומרים שדם לא נותן טעם בבשר. אבל מה, אני מרגיש טעם בבשר? הם אומרים, אין, דם לא נותן טעם בבשר. אין הבדל בין כשאתה טועם בשר, שהוא בלע קצת דם או לא בלע קצת דם, אתה לא תרגיש הבדל בבשר. בשר שעשו לו מליחה או בשר שלא עשו לו מליחה, אתה לא תרגיש. מה? בשר שעשו לו מליחה? לא, אתה תרגיש אולי קצת מלוח או לא מלוח, אבל לא תרגיש טעם. ככה הם נוקטים. ככה הם נוקטים. הם אומרים שדם לא נותן טעם בבשר. קח אותה לקריטיו פלטי, קח נוקט החוות דעת. לא נוקט, לקחתי עם זה עם משהו, אבל... אה? אז הם חוקים. שנייה, אז למה בשר ראשון גויה? תקרים לי לא מנוקב, למה הוא אסור? מה? למה הוא אסור? בשר שמנך בבינו. הוא בלוע באיסור, אתה יודע שבשר שלפניך הוא בלוע באיסור. זה מין ממינו, זה עם שישים. בסדר, מין ממינו, מה הבעיה? איסור שאתה לא מרגיש אותו ואתה יודע שהוא פה אסור. מין הבעיה פה, אתה מדבר פה על ביטול מין במינו. בעצם, אם אתה אומר שאתה לא נרגש, אז זה בעצם נשאר כל מין במינו, יבש ביבש, מה הדין? אז זה תלוי במחלוקת כבר הראשונים, אם מותר לבשל מין במינו, איך הוא מזה? שיתבטל. זוכרים? שעה, לא סליחה, דש בעבור, שכל הדברים האלה. אתה לאכול ביחד. לא הבנתי. כשדבר לא ניכר, לא מצד הממשות ולא מצד הטעם שלו, הוא מותר, הוא בוטל. מין למינו, שיתערב. מתבטל. יש שישים, מין למינו. אדם, לא צריך שישים, לא. מה לא, מין למינו, איסור שנפל להיתר, מה, לא צריך שישים? לא צריך שישים, לא. לא, בזה חזיר שנפל לבשר נראה כשר. אם זה לא ניכר, לא בטעם ולא בממשות, זה אמור להיות בוטל. צריך שישים, עד טוב, אם יש אין למינו, מה זה, איסור... בבישול, אתה מדבר. כן. כן. כך בלעד. טוב, נחזור על הדברים האלה. הרי מה הוסיף עוד דין באותו כיוון של המחבר? זה דין של האיסור בהתר, שאם בשר שנתבשל בדמו נתערד בבשר שבשר כשר, רגיל, אז גם זה בטל ברוב, והסיבה היא פשוטה. טוב, פה מצד דבר ששאתם מכירים, אין פה בעיה, אין פה דבר ששלום מתירים, ומצד חתיכה ראויה להתכבד, אז גם פה אין... אין פה בלוע. אין דרך חתיכה ראויה להתכבד בבלוע, ולכן שוב זה בטל. עכשיו, זה בעצם מה שכתוב בחבר ברמה. זה מה שכתוב בחבר ברמה. עכשיו, אנחנו נדון מה שכתוב פה בבטלה ברוב. מה זה בטלה? הלשון של המחבר פה בטלה ברוב. אז השח תמה, למה פתאום פה... בטל ברוב. הרי, הוא טמא באופן כללי. הרי הדם הזה, כן, הבשר שיש בו דם, אז יש לו טעם שונה מהבשר שאין בו דם. וממילא, יש לנו בעצם תערובת, מין בשאינו מינו, יבש ביבש. ולמדנו בסימן קט, שמין במינו, מין בשאינו מינו, יבש ביבש, צריך 60. למה? שמא יבוא יבשל את הדבר הזה. זה הקושיה של השח על כולם. עכשיו אומר השח, טוב, למרן יש לי תירוץ. מה התירוץ יש לי למרן? כן, הדין הזה של הגאונים הוא חומרה. פה מדובר שמלכו את הבשר אחרי 3 ימים. אל תשכח שלפי הרירש, פה מה קרה? שום בעיה. אז טוב, הגאונים החמירו. אז מספיק לנו להחמיר מספיק לנו ביטול ברוב. אבל הוא אומר, זה טוב לפי מי? לפי שיטת? לפי המקרה של מרן, שהוא מדבר על חומרת הגאונים. אבל הרי מה על מה דיבר? על בשר שנתבשל בדמו. זה, כולם מסכימים שבשר שנתבשל בדמו זה איסור זה איסור מדינה, זה איסור גמור. ואז הוא אומר, על זה אני לא מבין על מה אתה סומך כדי להקל בדבר הזה. אז הרי מה, אז השח, בעצם מה התירוץ של השח בדבר הזה? הוא אמר שלא איסור בטר הוא מסתדר איתו, מה שהסתדר שם. אני לא נכנס עכשיו, יש לו כל מיני דיונים. זה רוב, לאו דווקא יש השם. אז הוא אומר שמה שכתוב פה רוב זה לאו דווקא, אלא הכוונה, אתה יודע, יש ביטול, ביטול. זהו, רוב זה שגרד אדישנה לקט, אבל האמת שהכוונה לשישי. אבל כמו שאמרנו, יש עוד כמה תירוצים לדבר הזה. בנקודת הכסף, הבן של השח הוא מעיר על אביו, הוא אומר, אני לא מבין אותך, אבי מורי. סך הכל, אתה פסקת שבדרבנן
אנחנו כן אומרים שמין בשאינו מינו ירש בירש, בטל בשישים, בטל ברוב. ומה הסיבה? סיבה מאוד פשוטה. הרי למה אנחנו עושים מין בשאינו מינו ירש בירש? אטו שמה? יבשל. בסדר. אז הוא אומר, אז במין, אז במקרה שזה יסוד דרבנן, אז זה בעצם גזרה. זה בעצם גזרה לגזרה, לא אומרים גזרה, לגזרה. זה בעצם, לכן הוא אומר, בדרבנן לא אומרים אטו. להזכיר שישים, אלא סומכים על עיקר הדין של בידול ברור. זה דברי הנקודות, הכסף. אבל הקריטים פלטי, והחוות דעת, כמו שאמרנו... איפה הקריטים פלטי נמצא? ובחוות דעת, צריך לחוות דעת. יש קריטים פלטי לסימנים האלה? יש, כן, יש קריטים פלטי. יש לך, גם החוות דעת מביא אותו. החוות דעת, גם הזפרי צדק, יש עוד כמה הביא אותו, כן? זה לא, זה אחד התירוצים שמביאים אותו. הם כתבו שדם בבשר לא נותן... לא נותן טעם, ולכן אנחנו מתייחסים לזה כמין במינו, ובאמת בזה במקרה כזה אנחנו מקילים בביטול ברוב. יש שם מורה גילה שאומר שזה בכלל מבושל כבר, לכן לא שייך. זה מה שאני חשבתי להגיד, אבל... מבושל כבר, לא שייך שאתה תגיד. שתרשל עוד פעם. טוב. הרב, אני רציתי לך להגיד את זה, אבל מצד אחד כותב פירוש שזה לא... אין חילוק כזה, כי שמה יחמם את זה. תאמין את זה בקרי ראשון, וזה חשש שהאווירתה מפעם. טוב. מוצא לחיים, לא קורא את זה כאן. אנחנו לא גזרים את זה. עכשיו, יש עוד דין פה שמופיע בסעיף הזה, דין של המהרש"ל. המהרש"ל כתב, מה הדין? בשר שלא נמלח, שנתערב עם בשר שכבר נמלח. כלומר, יש פה חתיכה שלא נמלחה עם חתיכות שנמלחות. אומר המהרש"ל, מה זה במצב כזה? לא צריכים למלוח. לא צריכים למלוח. למה לא צריכים למלוח? זה בטל ברוב. אז דרש למה תראי, אתה יכול למלוח את הכל. אומר המהרש"ל, זה לא נחשב דבר שיש לו מתירים. למה? כי יש הוצאות. והוא מביא ראיה מדין הכלים. זה מופיע בסימן קכ"ב, זה גם מופיע בסימן קב, שכלי, כלי איסור שנתערב בכלי היתר, מה הדין? למה השולחן ערוך פסק, שלא צריכים, שזה בטל ברוב, למה זה בטל ברוב? כי צריך הוצאות כדי להכשיר, להגעיל, וכשצריך הוצאות זה כבר לא נרשם דבר שיש לו, דבר שיש לו מתאים. פה זה בטל ברוב? זה מקרה של בשר שלא נמלח, שנתערב בבשר שנמלח, שכבר נמלח. זה מופיע בטס. עכשיו, אתה זה הביא את המהרש"ל, הוא אפילו תמה למה המחבר לא הביא את זה. עכשיו, הנקודות הכסף רצה לתרץ, אבל לא חשוב מילה כבר. בטל ברוב? מה? במקרה הזה זה בטל ברוב מקרה מהרש"ל? במקרה הזה זה בטל ברוב. לא בשישים. מה? זה לא משנה עכשיו רוב בשישים, זה כבר ניכנס לשאלות האלה. אבל באופן עקרוני, יש בזה דין בטל, זה לא נקרא דין דבר שלא מתאים. עכשיו, בנקודות הכסף הוא אומר, היה מה שכתבתי, בסימן קובץ עם קטן ח' ושמה תבין למה באמת זה, הדין הזה לא נכון. אבל מה שהוא כתב שם, הוא חלק שם על המהרש"ל, אבל בנקודה אחרת הוא חלק שם על המהרש"ל בנקודה שהמהרש"ל כותב שבאופן כללי דבר שלא מתירים זה רק דבר שבא ממילא, מעצמו. ועכשיו חלק שם וכתב שדבר שלא מתירים זה גם נמצא לעשות מעשה. הראיה שטבע נחשב דבר שלא מתירים או נדרים נחשב דבר שלא מתירים, אבל זה לא קשור פה לנושא כל כך. עכשיו, יש עוד הערה שמה כותב השף, שגם הכלים אנחנו מתירים אותם רק אחרי מעת לעת. אבל... גם זה אני לא כך מבין את זה, הפרי מגדים מביא את זה, ואני לא כך מבין את זה, כי גם אחרי מעת לעת יש לך עדיין איסור דרבנן. אלא מה? אחרי מעת לעת, אומר הפשט של השף שם, הפשט הוא שבעצם... אני, בנושא הזה של מעת לעת או לא מעת לעת, זה דבר שיש לו מתאים. כלומר, במקום שיש לך איסור תורה, תחכה מעת לעת, מה אכפת לך? תעבור איסור דרבנן. אבל, ומה תעשה אז? אז תסמוך על שיטת הרשב"א של להגיד, זה דבר שדורש הוצאות, ולכן זה לא דבר שיש לו מתאים. זה לא שאיסור דרבנן לא אומרים בו דבר שיש לו מתאים, גם באיסור דרבנן אומרים דבר שיש לו מתאים. כך שאני לא כל כך הבנתי מה כותב השח, ואני יכול להגיד לכם שהחוות דעת הוא מביא רק את הטס. לא יודע למה, אולי הוא חושב שהוא לא הבין את נקודת הכסף. טוב,
עוד הערה, פרי חדש בו חולק לגמרי על כל הדין הזה של המהרש"ל, אבל מטעמו הוא. הפרי חדש באופן כללי סובר שמהרגע של דבר, אם אתה טועם אותו, אתה תרגיש שטעמו, וזה נחשב דבר עניקה, ובכלל אין לו, ביטול. ולכן הוא חולק על המהרש"ל, לא בגלל דבר של שלומת תירין, אלא בגלל שבעצם אין פה ביטול בכלל. אם תטעם את החתיכות, אתה תוכל לדעת שיש פה חתיכה שיש בה דם. עד כאן סעיף י"ד. זה הסיפור פה, זה רק כי זה נפל כשהחתיכות נמלכו לפני כמה שעות, כי אם עבר יומיים מאז שנמלכו, לכאורה אפשר בכל מקרה למלוח אותם. כי אז הם יבלעו, נגיד, אחד הם לא מלוח, שתיים אחרים יבלעו, נכון, אם נסתתמו נקבי הפליטה, אז זה לא יעזור. הנה חינם. אנחנו עוברים עכשיו לסעיף ט"ז, וסעיף ט"ז, הוא הסעיף הסוגר את הדינים הזה של בשר של שעה שלושה ימים, והוא עוסק בדין בשר ששעה שלושה ימים שנכבש. מה? אין קשר לשעה ימים, סתם מה? זה גם בשר ימים. סליחה, אתם צודקים. סליחה, לא בשר ששעה שלושה ימים, אלא בשר, סעיף ט"ו עוסק בדין בשר שלא נמלח, והוא נכבש. אז ראינו בסעיף י"א שבשר שלא נמלח ונתבשל, מה דינו? אסור לגמרי. ועכשיו, אם יש שישים... הבשר נתבשל בלי 60, הוא אסור לגמרי. אם יש 60, אז זה מותר הכל, ולפי הרמ"א החתיכה היא אסורה, והשאר מותר, ובהפסד מרומה גם החתיכה מותרת. זה לגבי בישול. מה הדין בכבישה? עכשיו אנחנו נחלק בכבישה בפחות מ-60, בכבישה מעל 60. בכבישה בפחות מ-60, מה הדין? אז באופן כללי קיימנן? כבוש כמושל. כבוש כמושל. אז לכאורה, מה הדין אמור להיות, אם אנחנו אומרים כבוש כמושל, שכמו שאם אני מבשל בשר בדמו בפחות מ-60, הבשר אסור, ואין לו שום היתר, אין פה שום פתרון, אז גם פה צריך להיות הכל אסור, בלי שום היתר, בלי שום פתרון. וכך פוסקים האגור והשאר לדוגמה. ככה הם פוסקים. בשר שנכבש בדמו, נגמר, אסור. האגור, האגור כותב לא כך. האגור כותב... מה? מה שאמרתי עכשיו זה... לא, זה לא האגור, זה השערי דורה ו... לא, לא יסור בית האור, יסור בית האור שלו, אני מוקש הוא קצת שונה. זה השערי דורה... בתוך האגור עצמו יש שתי דעות, הוא מביא שתי דעות. נכון, זה גם האגור, נכון, אבל זה יש אומרים. כן, יש אומרים שככה. יש אומרים בעיה. טוב. האגור עצמו יש לו שיטה אחרת, והוא טוען שבעצם בשר שנכבש, אז מה דינו? מה, אם אין 60? אם אין 60, מה הדין של בשר שנכבש ואין 60? אז הוא אומר, המניחה לא טועים, אבל אצלי יועיל. תשאל את עצמך, מה פתאום, מה הולך פה? אז כמובן, באופן עקרוני, מה הוא סובר? אז כדי, קודם כל, לדעת מה הוא סובר. אז השח כותב, שמה הוא סובר, שיש חילוק, שגם כשאנחנו אומרים כבוש כמבושל, זה לא ממש כמבושל. לא ממש כמבושל. ורק נסביר את הדבר פה, אולי מבחינת הסברה. כשאנחנו אומרים כבוש, למה במבושל הבשר לא יוצא? אחר כך, אם בישלת בשר בדמו, מה קורה? מה הוא עושה בישול? הוא בעצם, הוא מקבע את הדברים בפנים. מה? הוא מבליע, מקבע, ואז בעצם תבוא, תמלח, תצלה, לא יקרה כלום, זה כבר מבושל. אומר אבל כבוש, זה לא מקבע את הדברים בפנים. כל מה שזה יוצא, יש פה מעבר של מעבר של טעם, אבל זה לא מקבע את הדברים בפנים. ולכן, טוען לזה צליעה. לכן טוען לזה צליעה. עכשיו בסימן ע"ו, סעיף קטן ט', וזה צוין פה במהרש"ל, הוא מסביר. שהצליעה היא מועילה יותר מהמליחה בגלל שהצליעה היא משאב שאיב, כלומר יש לה אש כוח לשאוב, כן? יותר אפילו מהמלח, ולכן פה המליחה לא תועיל, אבל השאיבה של האש תועיל. השולחן ערוך מה פסק? שאפשר בצליעה. שהוא פסק כמו הגור, שאפשר בצליעה. הרי מה הפסק? הוא פסק כמו הגור, כמו יש אומרים בהגור והשערי דורה, שלא יועיל פה צליל.
יש גם את שיטת מהר"ן שיש לה גם בהלכה, לא? מה? יש, המהר"ן מסתפק בדבר הזה. נכון, הוא לא חתך את הדבר, לכן לא ציינתי אליו. השח העיר שלשונו של מרן פה הוא בשר מלוכלך. בשר מלוכלך בדם שנכבש. ואז פה השח שאל, הוא אמר לכאורה, לא מצינו את הדבר הזה. כי ראינו, אומר השח, יש מי שאמר שבשר שמלוכלך בדם, נכבש, אז אי אפשר אפילו אצלי. מי שאמר שמלוכלך בדם, לא מצינו לו שהוא כותב את הפתרון של אצלי. מי שאמר מלוכלך בדם, הביטוי הזה זה רבנו ירוחם, והוא לא כתב את הפתרון של אצלי. הפתרון של אצלי נאמר בראשונים שלא דיברו על בשר מלוכלך. ואז בעצם אומר השח המחבר, אני לא מבין אותך. הרי בשר מלוכלך בדם, זה בעצם, אנחנו, זה דם בעין. ודם בעין שנבלע, אז לעולם אין לו פתרון. כל מה שאנחנו אומרים שאצלי יכול להועיל או בליכה או כל מיני דברים, זה בדם שלא, זה דם פליטה. אבל דם בעין, אין לו פתרון. לכן אומר השח, נשאר צריך עיון. הוא לא מבין את דברי המחבר. שם צריך חיוב. וזה שזה ניתן עם המים, זה אפילו לא דם פליטה. תוך חוק ידע. והוא מנהל וצריך חיוב. בדוח חג וצריך חיוב. לא, צריך חיוב, אפשר לומר. בדוח חג, הוא כותב פעם צריך. כן. טוב, הפרי מגדים, אני אתן לך תירוץ של הפרי מגדים, שהפרי מגדים אומר, אין שום קושיה. מרן כתב במפורש, בסעיף ב', שהלכלוך, שלכלוך אדם שנמצא על הבשר, מבחינתו הוא דם פליטה. זהו, אל תסתבך. וגם הרמ"א שמה שחשש, הוא רק חשש לכתחילה שדם של הבשר נחשב דם בעין. אבל גם הוא מודה שבדיעבד דם של הבשר הוא לא נחשב דם בעין. כמו מי זה? מה? זה הרבה מגדים. לא, כמו מי עושה? היה שיטה שמה, אני חושב שזה... יש הסמק והראש, כן, בדיוק, שם, בדיוק, היה סמק בראש, כן, הסמק כתב שדם של הבשר הוא נחשב דם בעין, ולכן הוא אומר שאם הלכת בשר בלי להדיח אותו, אז הבשר נאסר, בגלל שהוא בלע דם בעין, אבל הראש אומר לא, דם של הבשר הוא לא נחשב דם בעין, והמחבר בא רמה פסקו כמו הראש, המחבר לכתחילה, הרמה בהפסד מרובה. אז לכל פנים, אומר הפרי מגדים, אתה רואה שההלכה היא שאנחנו לא מתייחסים ללכלוך של הבשר כדם בעין, ולכן אין לך קושיה. נכון שרבי נחמן דיבר על בשר מלוכלך, אבל המחבר מבחינתו אין חילוק אם זה בשר מלוכלך או דם של הבשר עצמו. זה דברי, כל זה בעצם באיזה מקרה רבותיי? במקרה שאין שישים. במקרה שיהיה שישי, מה אנחנו פוסקים? אז בזה המחבר והרמ"א, כן? שניהם לא כתבו, לא חלקו בדבר הזה, שבמקרה כזה מעדין, זה מותר. מה מותר לעשות? מותר גם הליכה. מותר הכול. הבשר הזה הוא לא מתאים. כן, בסדר, אבל כלומר הבשר הזה הוא מותר. הוא לא נאסר בגלל הגבישה. הוא לא נאסר בגלל הגבישה. אז הדין הזה הוא דין של המהר"א. שהמהר"ן כתב שאם יש 60, אז הבשר לא נאסר. עכשיו, בתורת חטאת כתב, כן, הרמ"א בתורת חטאת, תורת חטאת פה מצוין בתז, אבל צריך להסתכל בפנים כדאי. התורת חטאת כותב שמה הנימוק של הדבר הזה? אומר שני דברים. אומר קודם כל, באופן עקרוני, בבישול, מה הדין? זה נאסר. אומר הרמ"א בתורת חטאת, אבל זה רק מצד המנהג. מעיקר הדין זה מותר. כלומר, מה שבבישול אנחנו עושים ביותר מ-60, מה שאנחנו עושים בבישול ביותר מ-60 זה רק למנהג. אבל מעיקר הדין זה מותר. אני רק אזכיר לכם את הסברות שם. אז שם ראינו בעצם שנחלקו הפוסקים, האם דם באותו חתיכה, דם שפורש ממקום למקום, האם הוא מותר או אסור, כן? ושיטת הראש שמה, שגם אם הוא פורש באותו חתיכה ממקום למקום, מה הדין שלו? הוא מותר. ולא כגות ממוניות שהבין שאם הוא פורש ממקום למקום באותה חתיכה הוא אסור. לכן הגות ממוניות כתב שגם אם יש 60, אז הדם הזה, עד שהוא יוצא בחוץ להתבטל, לפני כן הוא יסתובב בתוך
חתיכה, ולכן החתיכה לעולם נאסרה, כל הדיון הוא גבי השאר התפשיל. אבל הראש אומר לא, כל עוד שזה בתוך החתיכה, זה מותר. זה לא דם שפירש. אז אומר הרמ"א בתורת חטאת, נכון אנחנו פוסקים כגורות מניות, אבל זה רק... לכתחילה, זה נמצא דמינה. אבל האמת שקבעים פה הראש. עכשיו, גם אם תאמר, וגם אם תאמר שכמו הגאות מהימוניות, הרי כבוש זה לא ממש כמבושה. זה כן מבושה. זה לא ממש כמבושה, זה מפליט ומבליה, אבל זה לא ממש כמבושה. עכשיו, מה עכשיו? הוא תמה על הדבר הזה. הוא אמר, תשמע, כל המקור של הדין הזה זה המערב. המערב אומר שבשישים זה מותר. אתה יודע למה המערב אומר שבשישים זה מותר? גם בשול אומר. כי הוא פוסק כמו שגם אם בשול זה מותר, ולסתם הוא פוסק כמו תלמידו הראש, שגם אם בשול זה מותר. אבל אנחנו פוסקים שכבוש כמבושל. כן? הוא לא אומר בדיוק למה, אבל הסיבה היא פשוטה למה הוא אומר ככה. הוא אומר, הרי אנחנו פוסקים שבצלי מה הדין? מה הדין בצלי בפחות משישים? נעשה. למה בצלי נעשה? כי מה אתה אומר? בצלי. צלי. בדין הזה, פחות משישים, האם להתיר אותו לצלי? מה חזקה ממה? שזה אסור. למה זה אסור? כי מה אנחנו אומרים? שכבוש כמבושל. זאת אומרת שאנחנו פוסקים ככבוש כמבושל. אם זה ככה, אז גם יותר משישים אתה צריך לאזור מי כבוש כמבושל. אז אתה אז מתרץ, כן? אתה אז מתרץ, האמת היא שזה ממש פשוט התורת חטא. שלעולם, הרמ"א הוא בעצם, זה לא, הוא עשה פה צירוף של שתי דעות. הרמ"א פוסק ככה, הוא פוסק צירוף של שני דעות. הוא פוסק גם את הדעה, הוא מצרף פה שתי דעות. דעת הראש שבבישול, בשישים, לא נאסר. ודעת הגור שלא אומרים כבוש כמבושה. כשיש לי את הצירוף של שני מאדים, מותר. דהיינו, ביותר משישים, מה אני אגיד? תשמע, כבוש כמבושה. נגיד לך, בוא נראה. מה הדין במבושה? נאסר. אבל מעיקר הדין, מותר. גם אם תגיד שנאסר, כלומר כהראש. גם אם תגיד שנאסר כמו הגאות מהימוניות, זה נאמר איפה? ובשול, אבל פה יש מי שאומר שכבוש אינו כמבושל, בעצם זה צירוף של שתי הדעות. אבל בצלי, בפחות מ-60, אז יש פה רק שאלה אחת, יש פה רק צד אחד להקל, מהו הצד? שכבוש אינו כמבושל. אז רק צד אחד הוא לא סומך הרמ"א, רק בצירוף שני הצדדים, דהיינו גם שיטת הראש בבישול, גם שיטת גם שיטת האגור בכבוש כמבושל. וזה נסיים. השח אומר שלדינה אין לסמוך על דברי הרמ"א, אלא על ידי זה שיצלו בחדר, שיעשו צלי, כן? אבל למלוח את זה בלי צלי, זה הוא לא מתאים. ברוך אתה אל עולם, אמן ואמן.